היום כולם מבינים שכל דבר שנוגע לבריאות, זה לא עניין רק של גוף, אלא יש קשר עמוק בין בריאות הנפש ובריאות הגוף. וגם כשבונים מערכת יחסים, זה לא נבנה רק על ידי המעשים או הדיבורים אחד עם השני, אלא יש תדר סודי, לא מדובר אפילו, בין שני אנשים שיש ביניהם מערכת יחסים חזקה, בין אם זה בבית או בעבודה. וגם להבין את עצמי, מי אני, האם אני הגוף או המחשבות שלי, מה עם התת-מודע, יש כל כך הרבה רבדים עמוקים בלהגדיר מי אני באמת. וזה בדיוק מה שחוכמת היהדות מלמדת אותנו. כי הרבה פעמים אנשים מסתכלים על היהדות, שזה דבר מאוד טכני. מה חייבים לעשות, מה אסור לעשות. כשמחפשים חיבור או רוחניות, מחפשים את זה במקומות אחרים. אבל היום, ל"ג בעומר בא להזכיר לנו שכל דבר שאנחנו מחפשים ברבדים הכי עמוקים קיים בתוך חוכמת היהדות. אנחנו רק צריכים לגלות אותה. ואז אנחנו נזכה להבין ולהתחבר אל עצמנו, אחד אל השני, וגם כן אל האין סוף, בדרך שלא דמיינו מעולם. שבת שלום ול"ג בעומר שמח מירושלים.